כעס זה גם סליחה. בעירה של הנשמה, כשאדם כועס, מה זה כועס? אמרו לו מילה, פגעו בו, מילה, לא נגעו בו. אפילו בטלפון מאמריקה צלצלו ואמרו לו מילה שפגעה בו. הוא נהיה אדום, הוא נהיה רותח, לחץ דם עולה, הוא לא יכול לסבול את זה, הוא כבר חושב על נקמה, הוא חושב מה הוא עושה וזה מעסיק אותו. ואם עוד אחד, ועוד יותר, ועוד יותר גרוע, זה גם שריפה. יותר קשה משריפה שהיא תלויה בחריכה. אבל גם אם אדם נפטר ולא הצליח לחזור בתשובה בימי חייו, יש לו עדיין תקווה. מה התקווה? אם יש לו בנים ובנות שנשארו אחריו, שהם חזרו בתשובה, או שעושים לעילוי נשמתו, הם יכולים להוסיף לו זכויות לעולם הבא, כדי שהוא יוכל לצאת מאותו מקום ולהגיע למקום טוב בגן העדן. אם הוא השאיר פה מצוות, שהן ממשיכות לתת לו שכר, כגון בנה בית כנסת, תרם ספרים, עשה דברים חשובים, רכש קלטות, פילג זיקת הרבים, החזיר בתשובה, פעל משהו, עשה דברים שהם ממשיכים, הדברים האלה עוברים ישירות לחשבונו בעולם האמת. ואז הוא כמי שחי עדיין בעולם הזה, למרות שכתוב במתים חופשי. כשאדם נפטר, מת, הוא חופשי מן המצוות. עד שהוא יתפטר, הוא לא חופשי. ואם אדם בכל אופן לא היה לו מי שיסייע לו מסכן, מסכן, לא היה כל כך מי שזה, אז מביאים אותו בגלגול. ואז אם מתקן בפעם אחת, הנה מה טוב, אם לא עוד פעם. אם לא הצליח שלוש פעמים כאדם לתקן, מגלגלים אותו בבעל חי, בתוך בעל חי, בצומח או בדומה, לסך זמן עד שיוכל לתקן. וביום דין הגדול והנורא, שאז הקדוש ברוך הוא מרכז את כל באי עולם, הוא אומר מי שפעל עם אל יבוא ויטול שכרו, אז זה כבר נסגר החשבון במעגל, אין להוסיף ואין להפעיל. מה שנפעל שלך. שימו לב, אנחנו עוד לפני יום הדין הראשון, ראש השנה, אפשר עדיין לפעול כדי למחוק את כל העבר השלילי ולבנות עתיד ורוד טוב. עכשיו לא לחכות אחרי 120 שאולי מישהו יתמוך בנו מפה מלמטה. אם אנחנו לא תמכנו בעצמנו ושריינו לנו מקום טוב, למה שאחר יעשה זאת בשבילנו?